זה מזלי לפגוש את גיא קום כשהייתי באחת הנקודות הנמוכות בחיי, וגיא פשוט עזר לי להתחבר מחדש לעצמי, לכוחות שלי, לעוצמות שלי, בהרבה מובנים לגלות פעם ראשונה בחיים שלי את עצמי. זה היה פרי של תהליך מאוד פנימי שהצלחתי לעבור עם גיא, כי גיא הוא שילוב מאוד מיוחד של אינטליגנציה מאוד גבוהה, חדות מחשבה, דקויות של ניואנסים שהוא רואה איפה אתה מספר לעצמך סיפורים ואיפה בדיוק הנקודה שאתה צריך את העזרה, את התמיכה כדי להתקדם. וזה שינה את כל ההוויה שלי כגבר בעולם, וכמובן את החיבור שלי לגוף שלי, את האופן שבו אני מתנהל בתוך מעשה אהבה, את רמות העונג שלי, את החיבור שלי ללב שלי, לגוף שלי. אני מאוד מאוד ממליץ על גיא לכל גבר, ופשוט שמח בשביל מי שעוד לא זכה לפלא הזה.